מותג השעונים האמריקאי הוותיק בולובה עשה השבוע עלייה והרים אירוע, למרות שבעידן הסמארטפונים לא כולם מסתובבים עם שעון. אולי בפעם האחרונה ענדת שעון? וואו, כבר שנים לא האמת. לך אין שעון על היד? לא, אני לא צריכה שעון. שעון הפנימי. ראית? לירז צ'רחי ואנה אהרונוב ניצלו את המפגש כדי להחמיא אחת לשנייה. אנחנו לא נפגשות הרבה, אז אני כזה בדיעבד על כל מה שראיתי, וגם על עכשיו נתתי לה הרבה מחמאות. את החזרת לה במחמאות או שאת מאלה ששומרות? אני עושה לה לייקים באינסט. את רואה את הלייקים שלי? כן. בטח. כל האלפים. ומלי לוי, שילדה לפני חודש, ניצלה את האירוע כדי לתפוס קצת שמש. אני קצת בהלם, האמת. ממה? עוד בן חודש, כבר לצאת, לראות אנשים, זה כיף, וואו, יש עולם בחוץ. אבל את רוב תשומת הלב קיבלה רותם סלע, שהודיעה לפני שבוע שהיא בהיריון שלישי. רק חבל שהיה שם מישהו אחר שניסה לגנוב ממנה את הפוקוס. יהיה לך מזל טוב. תודה רבה. פעם השלישית. פעם השלישית, גלידה. אז תכף, אני אזמין גם אותך, תכף. אתה פשוט מפספס את העובדה, שאם תשאל אותה שאלות על ההיריון, היא לא תגיד כלום. אם אתה רוצה תשובות על ההיריון, זה אצלי. אבל בסדר, אתה תצפה ברעיון בפינס, ואתה תראה את הרעיון שאתה פספסת, כי היא הזהירה אותי במונית לא לדבר על ההיריון. אתה עשית טעות עכשיו. ירדן הראל, הוא עשה טעות. כי אני יודע את כל הפרטים. אבל גם הצלם יודע שאתה... אתה מוכן לעזוב לי את הרעיון? תודה. לך תביא לי מיץ תפוזים, לשתות. אני אתראה בינתיים לפני פלוס. אני אעשה להם בנאל תבורי, אני... את לא ססה לדבר על ההיריון? אני ססה, הוא אסי, אתה יודע, זה פה שיורה כל מיני דברים. הכל כדי לתפוס פוקוס. לגמרי, אלו הם חייב. מתי יודעים אם זה בן או בת או שכבר יודעים, אני לא... יודעים, כן. זה פשוט, כאילו, רוצה להגיד לי מה הוא? נראה לי לשמור את זה לעצמי. אבל זה כאילו מין מפתיע? אסי, גם לא להגיד אם זה בן או בת בבקשה. תודה. הוא לא אמר, אין מצב. אמרת? אוקיי. אני אגיד בחלק מהמקומות שזה בת, ובחלק מהמקומות שזה... תבלבל. תבלבל אותם. איך זה שונה, נגיד, משני ההריונות הקודמים? איך זה שונה? תראה, בגדול, הריון זה שיט אחד גדול, אז כאילו זה לא ממש משתנה, זה קצת פחות נורא או קצת יותר נורא. במקרה הזה? במקרה הזה זה היה קצת יותר נורא, כאילו בחילות וזה משהו מסיבי. ועוד יש בחילות? עכשיו נרגע, תודה לאל. אחר כך, כשחזרנו לאסי, הוא כבר פחות רצה לדבר. הנה, עוד פעם אתה. מה רותם אמרה? מה היא אמרה על ההיריון? איזה מידע חסר לך? מה אתה רוצה לדעת שהיא לא אמרה לך? בן או בת. אני לא אגיד לך, כי אני מקודם נדחפתי לך לרעיון, אבל אתה העפת אותי החוצה, ולכן... פגע בך, אסי. מה הפרטים שיש לי עכשיו? אני אגיד למתחרים שלך. מי הם? אני לא מכיר מי הם. אין פה פינס באמת, איפה הם? תכף אני אמצא אותם. מסתבר שחלק מהביצה עדיין לא שמע על ההיריון של רותם, אז היא ניצלה את ההזדמנות כדי לספר להם באופן אישי. כבר שמעתם שרותם סלע בהיריון? שנייה. עכשיו היא סיפרה? כן, השנייה. פעם שנייה. פעם שלישית. לא, השנייה. הרגע פעם ראשונה. מדהים. תראה מה זה, בחורה בהיריון. השאלה איך הן עושות את זה, זה מטורף, כי נכנס משהו לגוף, יש ילד. מה זה נכנס משהו לגוף? גדלות. נראה לי שאתה יודע איך זה עובד כל כך, אסי. מה? החסידות, נו, שבא החסידה עם הזה. עם החסידה, כן, החסידה באה. באה החסידה, שוקבת עם האישה ומכניסה אותה להיריון.